אקסלרטור של אור ברדיו מהות החיים, יום 19 עם שמעון פרנס. בימים טובים אלה שהנשמה משוועת לשלוות נפש, לרוגע, לנוחם, לתקווה, אני תורם את חלקי לפרויקט המבורך הזה של רדיו מהות החיים, בכלי העבודה המובהק ביותר שלי ברדיו, שיר וסיפור. והסיפור שאביא בפניכם הפעם הוא סיפור רומנטי ששורשיו בזמן מלחמה, כמו בימינו אנו. המלחמה שבה מתרחש הסיפור הזה הוא מלחמת העצמאות שלנו, ב-48. כתב את הסיפור העיתונאי והסופר מנחם תלמי, שהיה אז חייל. וזהו סיפור רומנטי אופטימי בצל התותחים הרועמים. הסיפור נקרא נחש הכסף. הוא מוקדש, אני מקדיש אותו לכל הנשים האוהבות, הממתינות לבעליהן, בני זוגם, בן משפחתם, אהובם, יקירם, שיחזור בריא ושלם במערכה הקשה ברצועת עזה. נחש הכסף. זה לצד זה הם באו באור הירח המלא. איש שלי, אהובי, היא לפתע פנתה אליו, והוא חפן אותה בזרועותיו. תגיד אהוב שלי, היו לך הרבה נשים? הוא נתחייך ואמר, הייתה אחת. אחת שאהבת כמוני? הוא השתהה מעט ואמר, אחת ויחידה, כן, אחת ויחידה לפני הרבה שנים. תגיד, היא הייתה יפה ממני? לא הרפתה? באמונה אהובה, באמונה, איני יודע. לא ראיתי אותה. היא צחקה בתעומת קלה. אל תשתה בי, אהובי. אבל אני לא משתה בך, אהובה. אני באמת מעולם לא ראיתי אותה. אז איך אהבת אותה בלי לראות אותה? ספר לי. והוא סיפר. הייתי בן 20, בעיצומה של המלחמה, בלילה שחור כפחם. הדממנו את הזחלים במעלה הוואדי, והייתה הוראה לא לעלות כל אור, ואני כל כך רציתי לעשן סיגריה ולו אחת. אז ידעתי שלמטה בוואדי אני אוכל למצוא מסתור לעישון. כמו עיוור חתרתי באפלת הלילה, ולפתע צמחה דמות באפלה, ונחבטתי בה. מתוך התגוננות חיבקתי אותה כדי להכריע אותה, ואז נשמעה צעקה, אימא'לה, מי זה? צפצף לתוכי קול של נערה. נערה? מפקד מחלקה 3, עניתי מבודח משן הפוגה הבהלה שלי. תודה לאל, שמעתי הנחת רווחה בקולה. אני סמלת ראשונה מחיל רפואה. אתה מוכן להרפות ממני? ידיי נטשו אותה במהירות. סיפרתי לה שירדתי לחפש מסתור לעישון. היא אמרה, טוב נו, יש לנו אוהל סיירים כאן למטה, תוכל לעשן בו. מגשש דרכי כעיוור, היא הושיטה לי את ידה, והובילה אותי כמו תינוק, אל אוהל קטן. והחשיכה כבדה,
ולא רואים כלום. באוהל היא הניחה עליי שמיכה, שאיתה הסתתרתי והצעתי סיגריה. אוח, כמה השתוקקתי לראות את פניה. אז ישבנו שם בדממה. איש ואישה זרים לחלוטין, אך קרובים מכוחם של חושים. ופתאום היא אמרה, עיוורים? אתה יודע, עיוורים, גם הם יכולים לראות. אל תבין אותי שלא כראוי. היא רחנה אליי והעבירה את קצות האצבעות שלה על פניי. אני עצמתי את עיניי והתמכרתי למרוץ הזה של אצבעותיה המרפפות על חיי. אתה יפה, היא אמרה בחשיכה. אני לא רואה, אבל אני יודעת שאתה יפה. אתה רך. לא התגלחת. אתה רוצה לראות אותי? חפנתי את פניה בכפותיי, ויותר משניסיתי ללמוד אותן, ליטפתי אותן ברוך. תגיד לי, אמרה, אתה מאמין בקמעות? חשתי שהיא שולפת דבר מה מפרק היד שלה. זהו צמיד, היא הוסיפה. גליפה של נחש כסף. שמעתי מפץ קל של מתכת. היא שברה את הצמיד הדק לשניים ואת חציו האחד תחבה לכיס חולצתי. תשמע, שום דבר לא יקרה לך. בחצי הנחש הזה מקופלים כל התפילות שלי לשלמותך. והיא קרבה את ראשה, ואני הטבעתי את שפתיי ללחייה לוהטת. ואז שמעתי אותה לוחשת. וואו, אתה יודע, לא ידעתי בחיי עדיין נשיקה. אני רק בת 17. ואז דממת קבר. ופתאום המדבר נקרע מרעם המנועים המותניים. והטור שלי החל לזוז. אני פרצתי מן האוהל, עליתי למעלה. מה שמך? היא צעקה. טיפסתי לזחל שלי תוך כדי מסעו, ושמעתי לעורף את קולה מהדהד בראשי. מה שמך? מה שמך? מה שמך? 3 שעות ארך הקרב, ואז שאג המפקד שיעבור לפקד על הזחל הסמוך. מאוחר יותר הובהר לי כי כל יושבי הזחל שלי נספו מאש של תותח, ממש כמה רגעים לאחר שעזבתי אותו. היד שלי נגעה בקמע שבכיס חולצתי, חציו של נחש. מה שמך? מה שמך? מה שמך? חזר קולה להדהד באוזניי. הימים נקפו, לא שכחתי אותה, היא לא יצאה לי מהראש. הייתי פולע בעיניי כל צעירה שעלדה דרגה צבאית, אבל זה היה חסר תכלית שהרי לא ידעתי איך היא נראית בכלל. התנחמתי באגדת ילדות שאומרת, אם תקצץ נחש לשניים ותטיל כל חלק ביבשת אחרת, סופם שיתאחדו גם לאחר שנים. פתאום התנער הגבר מרבצו. כן, אנחנו חוזרים לבחור ולבחורה מהתחלת הסיפור. ורק עתה הוא הבחין שכשהוא היה שקוע בסיפור, היא בכתה חרש. מה לך אהובה? הוא שאל בדאגה. למה את בוכה? לא קרה כלום, היא אמרה והמשיכה לייבב חרישות. אתה יודע, לפעמים אישה מזילה דמעות. תגיד, עדיין אתה שומר את חצי הנחש כקמע? הוא חייך וצחק קלות. מה? את מקנה לו? לא,
אני רק סקרנית כמו תינוקת, אתה יודע. הוא שלף מכיס מכנסיו את חציו של צמיד הכסף מגולף כנחש מתפתל. היא נטלה מידיו את חציו של הנחש המתפתל, והסתכלה בו נפעמת, ואז חמקה לפינת החדר, ומשחזרה שלחה אליו את שתי כפות ידיה הקמוצות. אלוהים גדולים, הוא אמר, וואו. בכל אחת מכפות ידיה החזיקה חציו של נחש כסף. נחש הכסף, סיפורו של מנחם תלמי.